בגינה כתבה ריקי זקן. ציפור ירדה אל הגינה, במקורה הביאה מנגינה. משק כנפיים מצלצל, ואני המתפעל. אני החבר המקשיב, נהנה ממראה מרעיב. קשת ירדה אל הגינה, בצבעיה מרנינה. מול יופיה אני נכנע. שוכח מכל דבר אחר, כאשר הקשת באה לבקר. פרפר מעופף בגינה, כנפיו נוצצות בקרני השמש. הפרפר חג בין הפרחים, מטפס על העלים. נעלם ושב, ואני משווה בקסמיו. הגינה כל יום משתנה, כל יום מלאה בחברים. חלקם גדלים איתי, את חלקם אפגוש ביום מן הימים. וחלקם נעלמים, את מקומם מפנים. ליום הבא החדש, אני החבר הנרגש.